תחשוב רגע על שם של שיר בראש, תעצום עיניים, נגן אותו בראש. כאילו אתה שומע, תחשוב גם על הזמר הזה, זה זמר מוכר יחסית. כן, מוכר? אוקיי, תעצום רגע עיניים, תישאר עם עיניים סגורות. ננסה רגע, אל תפסיק לחשוב. זה משהו שקשור ל... שיר חדש יחסית, נכון? נכון. חדש. אוקיי, סדר גמור. בוא נראה. הופה! עלה על השיר. כפיים חברים, זה קוסם את הורם. תעזיר. על הגדול. נו, באמת. נו, באמת. אבל הלכתי על משהו ישן. על הגדול. גדול. יאללה. אה. איזה שיר.